שלום לכולם. אני רוצה לספר לכם קצת על תהליך שעברתי בתקופה האחרונה. תהליך שנמצא אולי בעיצומו של מחקר, אבל יותר זה איסוף מחקרים או איסוף עדויות, יותר נכון, בתקופה האחרונה. לא מעט זמן אני מדבר על העולם, על המרחב הדיגיטלי, על האינטרנט, על העולם הדיגיטלי, כעל מרחב מעצים, מרחב שיש בו הרבה מאוד לקדם כל אחד מאיתנו. אבל בתקופה האחרונה נאספות יותר ויותר עדויות של מעבר מהווירטואל אל האוגמנטד. זאת אומרת, מעבר מהעולם או מעיסוק בעולם, במרחב הדיגיטלי כמרחב בפני עצמו, לשילוב בין שני המרחבים, למרחב הדיגיטלי והמרחב הפיזי. יותר ויותר עדויות, נגיד, לגבי ילדים שנמצאים גם בבית ספר או כאלו שמשתמשים בפייסבוק, שמתברר, מבחינתם הפייסבוק זה לא מרחב דיגיטלי או מקום לברוח, יש גם כאלו, אבל לא באופן מלא. זה יותר כלי עבודה. כלי עבודה, להיפגש במגרש משחקים, כדורגל, כיתה כזאת או אחרת. בקיצור, זה איזשהו כלי עבודה מאוד מאוד מעניין, שכפי שנאמר גם לפני, יש לו שיטות משלו, יש לו, הוא משנה את ההתנהגות, הוא משנה דרך האינטראקציה. לא נדבר על זה כרגע, אבל בהחלט יש לו הרבה מאוד מה לומר. הכלים האלו ככלים, כמו שאמרתי, מבוססים על העולם הדיגיטלי. בעולם הדיגיטלי יש לא מעט מחקרים שמדברים על הגמשה קוגניטיבית, זאת אומרת, משנים את היכולת שלנו לבצע עסקות לוגיות. מאחר והמידע נמצא, פרופסור ריי קורצווייל מאוניברסיטה אוניברסיטת החדשנות של נאסא, ככה זה נקרא, אוניברסיטה לכל דבר, הוא בספר שלו, המכונות החושבות, ואחר כך נקודת הסינגולריות, מדבר על עזיבה של הזיכרון ומעבר דווקא ליכולת יחזור נכונה יותר או טובה או מהירה יותר. זה משנה את היכולת שלנו להתמודד עם הרבה מאוד מידע. זה משנה קצת לגבי האינטראקציה. אנחנו קוראים לזה מדחיפה למשיכה. במקום לדחוף מידע להרבה מאוד אנשים באמצעות האימייל, ששם אני צריך לקבוע מי בדיוק הנמען, אני פשוט הופך את התהליך, הולך לפרופיל האישי שלי, מעלה סטטוס או בפייסבוק או בטוויטר או כל מקום אחר, וכל מי שבאמת רוצה למשוך אליו את המידע, נרשם על אחריותו. אני הופך כאן את התהליך, זה משנה את ההתנהגות, זה גם מסביר למה הילדים חוברים לפייסבוק בצורה מאוד, מאוד מלאה, מכיוון שאם הם לא שם, אז הם לא יודעים פשוט. זה אחריותם לקבל את המידע. יש פירוק של מבנים לוגיים מסורתיים והרכבתם מחדש. הולנד, מכון סנטה פה, המכון למורכבות בארצות הברית, מתעסק בעניין הזה. אני גם כן מוסיף לשם הרבה מאוד מהידע שלי. מתברר שכדי להסתגל לעולם הפיזי שנמצא מסביבנו, אנחנו זקוקים להרבה מאוד מהיכולות שיש במרחב הדיגיטלי. אבל אנחנו לא יכולים להסתגל למרחב הפיזי אם אנחנו נמצאים רק במרחב הדיגיטלי. צבירת ידע תוך חשיבה לא לינארית, כל הנושא של ההייפרטסט, כל הנושא של למידת עומק, הרבה מאוד מהדברים האלו העולם הדיגיטלי מעביר לנו לחיים היומיומיים שלנו. מצד שני, אנחנו, אחת מהתפיסות, למידה מטווחת, פוירשטיין וגוזי, מדברת על כך שאנחנו עדיין בעולם הפיזי, אנחנו מנסים להשתמש במרחב הדיגיטלי כדי לתווך למידה. המורה הוא בין אלו שמתווכים למידה. שוב, מקומו, מה בדיוק הוא אמור לעשות, הרבה מאוד מחקרים בתחום הזה נעשים היום. לא בטוח שמקומו היום צריך, נשמר כמו מקומו עד היום, אבל שוב, המורה הוא מתווך למידה מאוד משמעותי. אני לא יכול לשלוח תלמידים רק למרחב הדיגיטלי. גם אם הקורסים מתוקשבים במלואם, זה עדיין לא אומר שהם לא לומדים את העולם הפיזי, וצריך פשוט מישהו שם כמתווך, אולי לא רק המורה, אולי גם אפליקציות מתווכות אותם, אבל זה עדיין מתווך לפעילות היומיומית שלנו. ויותר ויותר, שוב, אני חוזר למה שאמרתי מההתחלה, יותר ויותר מחקרים מדברים על כך שאנחנו מפרידים את שני המרחבים האלו. אנחנו נותנים למרחב הדיגיטלי את היכולות שלו, אנחנו נותנים למרחב הפיזי את היכולות שלו, ולא מצליחים לחבר ביניהם יותר מדי טוב, אף על פי שהם מחוברים באופן מאוד מאוד אינטנסיבי. ללא המרחב הדיגיטלי אנחנו עלולים להתעקע בשיטה ליארית, אנחנו עלולים להתעקע בעולם של המידע, אנחנו עלולים להתעקע בצירוף מכני של יחידות לימוד, כמו שפיירשטיין וגוזי מדברים עליו, עליהם, אבל בלי באמת לעשות, לקפוץ מעל השלב הבא, להגיע לאותם יכולות קוגניטיביות נפלאות שהמרחב הדיגיטלי נותן לנו. ושוב,
אם נקפוץ רק לשם, נשאר רק בתיאוריה. אז בעצם, מה אנחנו יכולים לעשות? וכאן, אחד האלמנטים החשובים ביותר שנמצאים היום בספרות, מדברים על ה-Virtual Reality לעומת ה-Augmented Reality. וה-Virtual Reality מדובר על למידה, כשאני כותב כאן למידה מתוקשבת, במלואה הכוונה ללא תיווך למציאות. אנחנו נשארים בלמידה המתוקשבת, ממשיכים איתה שמה, לומדים, ובעצם זה נראה כאילו אנחנו ממחישים ומדגימים ומסמלצים, סימולציה, את המציאות שמה, וזה טוב, זה נהדר, זה חשוב, אבל אנחנו נשארים שמה. אנחנו חייבים את ההדמיה הזאת כדי להיכנס חזרה לעולם המציאות. לעומת זאת, ה-Augmented Reality מדברת כבר על משהו אחר. היא מדברת על סוג חדש, בהתחלה, של למידה שמשלבת אותנו, משלבת את יכולות המרחב הדיגיטלי, תוך כדי פעילות פיזית הלכה למעשה. אני לא הבאתי כאן את הסרטון של המשקפיים של גוגל, המשקפיים החדשות של גוגל, אבל זה באמת אחד הפרויקטים החשובים ביותר, ולא הבאתי את זה מכיוון שזה נורא חדש, וזה משקפיים, ויותר מדי אנשים בעולם אומרים, עשיתי ניתוח להורדת משקפיים, עכשיו דופים להיות במשקפיים. יש עם זה בעיה. והביאו שם אופטימטריסטים מאוד מאוד ידועים וחשובים כדי לאזן בדיוק את המשקפיים על הראש, כדי, מאחר ועדיין אני צריך כאן יחידות מכניות שמתווספות, זה לא טבעי, אבל אני נראה כאן אחר כך, יש כאן התחלה של תהליכים טבעיים. לעומת זאת, אנחנו כן מוצאים שם, לדוגמה, סרגי ברין, אחד היזמים של, אחד הבעלים של, של גוגל, השתמש במשקפיים באמצע צניחה חופשית. והעלה את זה ישר להנגאוט, זאת אומרת, נקרא לזה צ'אט ויזואלי שגוגל פלאס, הרשת גוגל פלאס מאפשרת. ואין שום ספק לגמרי שהממצאים שהוא הביא, או נקודת ההשקפה שהוא הביא, הייתה מאוד מאוד ייחודית, תוך כדי הצניחה, הצילום והתובנות שלו, אבל היפה ביותר היה שבהנגאוט אתה יכול לראות מספר וידאו קונפרנס, זאת אומרת מספר אנשים, ולראות את נקודות ההשקפה השונות ולהשוות אותם במקביל תוך כדי ביצוע בפועל, ולהבין מה המשמעות מבחינת הלומד ומבחינת הקבוצה עצמה, הם עשו את זה. זאת אומרת, הפרויקט הזה קיבל את ההשקעה וממשיך הלאה. אבל הם היו צריכים לעשות את זה תוך כדי ביצוע בפועל. מכיוון שאם הם לא היו מתמודדים עם המציאות בפועל, זאת אומרת, אם הוא לא היה צונח באותו רגע, זה לא היה זה, זה היה רק הדמיה, זה היה סימולציה. המציאות בפועל אפשרה לו להיכנס, לכולם ליהנות מהריבוי הפרספקטיבות, אבל גם לו עצמו, תוך כדי צניחה הוא מדווח על כך שהוא יכול היה לראות את עצמו גם, איך אנשים תופסים אותו, הוא יכול היה לראות בכלל את הסיטואציה, זה עשה לו מציאות שונה לגמרי. וכאן אנחנו כבר מדברים על עולם אחר לגמרי. אנחנו יודעים שהמציאות הדיגיטלית מאפשרת לנו דברים שלא יכולים, לא ניתן לעשות אותם בעולם המציאותי. אם אנחנו ניקח ספר ואנחנו ננסה לשלב אותו במציאות הדיגיטלית, אז באמצעים, שוב, עדיין באמצעים מכניים, ואנחנו נצטרך לראות את זה בהמשך, באמצעים מכניים אנחנו יכולים להחיות את הספר, להוציא ממנו עולם ומלואו, זאת אומרת הרבה יותר ממה שכתוב, תוך כדי העברת הרבה מאוד מידע רלוונטי, העברת פעילות דינמית תוך כדי קריאת ספר, אבל הספר צריך קודם כל להיקרא על ידי הילד, או יותר נכון, הספר כאן מתאר איזשהו סרט, זה ספר על סרט. אני רוצה שהילד לא יהיה בסרט, אני רוצה שהילד יבצע את זה במציאות שלו, ובמציאות שלו הוא יקבל את האינפוטים מהספר או מהסרט. זאת אומרת, ההחייאה של הספר הולכת משני הכיוונים. אני יכול להחיות את הספר ולהכניס אותו לדינמיקה של העולם, מרחב הדיגיטלי. אני יכול לאפשר לו לחיות, לעשות בעולם הפיזי, לצאת לשדה, להיות בשדה, ותוך כדי לקבל את המידע ולקבל את כל הפרטים שנמצאים במרחב הדיגיטלי. ה-Augmented Reality, או יש לזה עוד הרבה שמות, בסופו של דבר תומכת בהסתגלות הלומד למציאות שהוא נמצא בה. לא לחשוש, זה לא שאני נמצא עכשיו במציאות ומרגע שאני מקבל מידע מהאינטרנט אני נתלש מהמציאות ונכנס לפנטזיה. להפך, אני מחובר יותר למציאות, רק אני רואה אותה בעיניים הרבה יותר נרחבות, בעיניים הרבה יותר מורחבות, זאת אומרת מוגברות של העולם הדיגיטלי. כמובן אני צריך לדעת להשתמש בזה, אני צריך לדעת איזה מידע אני צריך, לא להציף את עצמי, אבל זה להפך נותן לי הרבה יותר את החיזוק להיכנס למרחב הדיגיטלי.
מחקר מאוד מעניין שהייתי שותף לו מדבר על מערכות מורכבות מסתגלות שנמצאות מסביבנו. אנחנו רואים הרבה מאוד התפתחויות טבעיות של התארגנויות, של ארגונים, התארגנויות, תקראו לזה נחילים, תקראו לזה רשתות חברתיות. אלה מערכות שמתפתחות באופן טבעי, חיות ומתגבשות אחת עם השנייה. והדבר המעניין הוא שככל שיש יותר מאפיינים כאלו בפעילות בירוקרטית פורמלית שאנחנו נמצאים, בין אם זה בלמידה, בין אם זה אפילו בארגונים, אנחנו רואים את מקומו של הפרט, אנחנו רואים את התפתחותו של הפרט, את היכולת של כל אחד מהפרטים להוסיף הרבה יותר מידע לכל המערכת וליצור בעצם תגובה הרבה יותר טובה של הסתגלות המערכת לסביבה. לא ארחיב כרגע, זה מחקר מדהים לגבי התנהגות נחילים בהקשר הזה, אבל נשאלת השאלה, האם רשת חברתית דיגיטלית במלואה מתנהגת כמו נחיל, או האם האנשים הלכה למעשה במציאות שמחוברים לרשת החברתית הם אלו שיכולים לבצע את הפעולה. אולי זה נשמע קצת מסובך מה שאמרתי, אבל אם אתם מכירים את התופעה שנקראת פלאש מוב, אז אתם יודעים שאנשים יכולים לבצע פעילויות מורכבות מאוד במציאות הנוכחית שלהם, כשהם בסך הכל מחוברים לעולם הדיגיטלי, מתאספים, מתארגנים, אבל את הפעילות המדהימה והמעניינת שלהם הם מבצעים בעולם הפיזי. והכל בעצם הולך במשולב. גרטנר, הגרפים של גרטנר, למי שמכיר, זה איזשהם גרפים שמדברים על התפתחות טכנולוגיות לאורך השנים, מהרגע שבו איזשהו רעיון עולה עד הרגע שאני מטמיע אותם במס מדיה, אז אנחנו רואים שהאוגמנטד ריאליטי עוברת בצורה מאוד מאוד יפה, פשוט בשנים, מ-2009, 2010, 2011, 2012, כל שנה התהליך הזה רק מתקדם, מאומץ יותר, מתפתח יותר, מתקדם יותר, הוכחה בעצם לכך שהרבה מאוד כסף מושקע, מכיוון ששום דבר לא באמת מתקדם אם לא מושקע שם הרבה מאוד כסף, הוכחה, ואם זה מאחר ומי שמכיר משקיעים זה אנשים מאוד מעשיים שצריך לשכנע אותם שזה הולך להיות הדבר הבא, וזה כנראה הולך להיות בין הדברים הבאים. בסביבת המורה באוגמנטד ריאליטי היא כבר לא סביבה שבו אני צריך כל הזמן לרוץ אל הלוח או להיכנס למחשב. האוגמנטד ריאליטי בא עליי, הוא בא איתי. אני יכול לעזוב בעצם את כל הלוחות והמסכים והמחשבים ולייצר בעצם איזושהי סימולציה, איזושהי הדמיה באופן ישיר במקום שאני נמצא שם, במקום שאני נמצא. זה אולי נראה קריקטורה, אבל אם תסתכלו טוב טוב אתם תראו שכבר אנחנו בשלושת רבעי הדרך שם. אבל אין עלייה בלי חיתול בה. אנחנו בהתחלה, הטכנולוגיה רק מתחילה לעלות, היא מאוד מעניינת, היא מייצרת לנו זוויות יוצאות מן הכלל. אם היה לי זמן הייתי מראה לכם את מה שיש עכשיו ואת ה-One Day של חברת קורנינג, למי שמכיר, שמדבר על מה שאמור להיות אוטוטו, שהוא כבר הרבה יותר משולב בחיים שלנו, כבר הרבה יותר נחמד, ואם יהיה זמן נוכל לראות, אבל בסופו של דבר זאת רק ההתחלה. כפי שאתם רואים את המורה, מאוד חשוב שתבינו, המורה, אמצעי המחשה באים איתו. הדברים האלה כבר קיימים כמובן, הוא כבר לא צריך לעמוד ליד לוח או ליד איזשהו מסך. אמצעי המחשה באים איתו ואני ארצה לנסות, רק לנסות, לייצר כאן או להראות. פיזי, בעצם קם, יוצא לחיים, אבל שוב אני צריך את הטאבלט בשביל זה, זה עדיין לא זורם. המשקפיים של גוגל אולי יזרימו לנו את זה קצת יותר טוב, אבל זה הופך לי בעצם עולם ומלוא תוך כדי המציאות הפיזית שאני נמצא בה. בתקיעות כאלה שמפוזרות על לוח ילדים, וזה יכול להיות בכל גיל, יכולים להמחיש להם באותו רגע מציאות רחבה מאוד
שכשהם מסירים את הטאבלט הם מתמודדים איתה במציאות הפיזית, הלכה למעשה. הדברים האלה יכולים להיות מפוזרים גם לא בכיתת לימוד, בכל מקום. שנגיע אליו. הסוג השני שאנחנו ננסה להגיע, אלה עדיין הדגמות שלצערי הרב אני לא יכול להראות יותר מדי, אבל הסוג השני הוא סוג שמתייחס למציאות הזאת. זאת אומרת, אתם, כל אחד מכם, דרך אגב, לכל אחד יש סמארטפון, שיש לו סמארטפון, יש לו אפליקציה שנקראת Layers. אנחנו רק לא משתמשים בה משום מה. אבל אותה אפליקציות של ה-Layers, אתם יכולים להפעיל אותה, אתם יכולים לבקש מן הסוג מסוים של שכבת מידע, וכל מה שאתם צריכים זה ללכת עם הסמארטפון, בדיוק כמו כאן, זאת המחשה אמיתית לחלוטין. אתה מסתכל על איזשהו בית, אתה יכול לקבל פרטים עליו, אתה יכול לקבל... אם יש כמובן פרטים על המסעדה, אתה יכול לקבל בצד את הפרטים, אתה יכול לקבל פרטים על חנות, על האזור, על הטמפרטורה, על כל דבר שהוא, תוך כדי המציאות שאתה נמצא בה. כל מה שאתה צריך זה את הסמארטפון ולהפעיל את האפליקציה. ילדים, קל להם יותר לעשות את זה, מכיוון שהם, בזמן האחרון אנחנו מתקשים להוציא אותם מהסמארטפון, את הפנים, והם צורכים הרבה מאוד מידע מהסמארטפון. אבל הם צורכים מידע מכיוון שעדיין המידע שהם צורכים מהסמארטפון רובו הוא במרחב הדיגיטלי והוא מרחיק אותם מהמציאות הפיזית. אבל כאשר מבצעים ניסויים על אנשים, דרך אגב לא רק ילדים, זה ממש לא רק ילדים, על כל אחד, כולל מהגיל השלישי, כשמבצעים ניסויים בהקשר הזה, אנשים מדווחים על שני קשיים מרכזיים. אחד באמת הקושי לחבר את הנתונים לעולם הפיזי. פתאום העולם הפיזי נראה נורא מאיים ומורכב. כאילו, ואת אחת יש לך הרבה מאוד מידע. מצד שני, הם מדווחים על האפליקציות, זאת אומרת, זה להחזיק את זה, על המכניקה, להחזיר את זה כל הזמן, או משקפיים. תורידו את שני הדברים האלו, העולם נראה אחרת לגמרי. הדגמות, כאשר אתה מסתכל במשקפיים על שלטים, השלטים חיים, נותנים לך קופון, נותנים לך מבצעים, נותנים לך מי נמצא לידך. אותו דבר בכיתת הלימוד. אם אתה מגיע באמצעות ה-Augmented Reality, אתה בבת אחת יכול לראות הרבה מאוד מידע שנצבר ברשת החברתית, קשרים של, בין תלמידים, קשרים בין תלמידים בכיתה אחת לכיתה אחרת לגמרי, שנמצאת גם במדינה אחרת. הכל יכול להיות פשוט תוך כדי הלמידה עצמה. אני עוד... זה היה אמור להיות, זה המשקפיים של גוגל, רק נתת לכם איזשהו הדגמה. זה כל מה שצריך כרגע מבחינת גוגל כדי להיכנס לעולם, למרחב הזה שאנחנו מדברים עליו. זה כל מה שצריך, זה עדיין יותר ממה שהיינו רוצים, אבל זה כל מה שצריך. אני רק אסיים עם פרופסור קורצווייל, שמדבר על נקודת הסינגולריות, והוא כל הזמן שואל, מי יגיע ראשון לקו הגמר? המכונות האנושיות או האנוש הממוקן? בואו נעשה שאנחנו נגיע לשם, ולכן הוא כבר ממליץ על USB דור 12, כאן. זהו, בינתיים, אם יש זמן אני יכול לראות את הסרט המלא. לא, לא, יש מנהלת, גמרנו. למה זה הסרט? וואי. מה שאת מחליטה, זה מה שיהיה. זה הסרט. אוקיי, שאלות. יש לנו, יש סרט, ההרצאה נמצאת, יש קישור, זה סרט אפשר. בהחלט. אני לא... בבקשה. זה מה שאנחנו יכולים לראות בעצמנו. שאלות אם כך. אני שומע, בבקשה. כן. יצירת המידע בעולם
מכתיבת וורד, העלת מסמכים או משהו כזה, וכזה אתה מאמין שזה יקרה ויתממש במוסדות חינוך? שתי תשובות. תשובה ראשונה, תשובה קלה יותר. הרבה מאוד מהמידע מיוצר על ידי האנשים עצמם, UGC, User Generated Content, המידע חי, קיים, את הוויקיפדיה המרצה לא צריך ליצור, אני פשוט מקבל אותה אצלי עליי. הוא נמצא, הוא קיים, הוא מתבסף, 10 מיליון דפים מתבססים לנו כל יום לאינטרנט, יש הרבה מאוד מידע שכבר עכשיו נוצר, לא צריך יותר מדי. התשובה השנייה, את השאלה הזאת בדיוק שאלו כשרצו לעבור מהסטנסל הסגול למחשב. אני רוצה בכל זאת לחזק את עמדתך בעניין הזה. אם אתה במקרה של אוגמנטד ריאליטי מתכוון לא למידע שטוח אלא לסוג הדגמות שאתה הבאת, אז השאלה הזאת היא שאלה מאוד משמעותית וכבדת משקל, מפני שכשהפיתוח של דברים 3D מכל הכיוונים הוא משהו אחר לגמרי, אצלנו התחלנו לעשות פרויקטים לסוג הזה, זה כמה סדרי גודל יותר מורכב מלעשות כל דבר אחר, וכאן אני אישית לא רואה באופטימיות כזאת את היוזר, את הג'נרייטד קונטנט במהירות כזאת. זה לא נראה לי כל כך אופטימי. ברגע שזה יתקבל, זה יהיה ירוץ מהר. אותו דבר אמרו על האפליקציות בעולם הסלולר, בעולם הנייד. איך התחילו הסלולר? אבל מהרגע שצוקרברג פתח את האפשרות לפייסבוק לאפליקציות, תראי את ההצפה. פה מדובר על משהו אחר. אוקיי, הלוואי שנראה.